פתאום, מהבחורה הכי עצמאית שאני יכולה להיות, הפכתי לבחורה הכי תלותית שיש, שהופכים אותה כמו גוש בשר, שפתאום הכל חשוף ושום דבר כבר לא, הגוף כבר אין לו שום ערך, אתה מרגיש פשוט חסר אונים ברמה הכי גבוהה שיש. החיים משתנים בשנייה אחת, משתנו לי ברגע אחד, פשוט ברגע. הייתי בשיא שלי, עבדתי, טיילתי, בחורה הכי עצמאית שיש, באמת עם חלומות, עם שאיפות, עם כל מה שכל בחורה בגיל הזה חולמת. טסתי לארצות הברית, הכרתי את הבן זוג שלי, היינו 2 ביחד, ועבדנו קשה וממש כאילו 12 שעות על הרגליים, ורצינו לקחת הפסקה, רציתי לקחת חופשה. קמתי ב4 בבוקר, הכנתי לאכול, הכנתי הכל, כאילו אני שומרת כשרות, אני לא אוכלת בחוץ. התארגנו, עלינו לאוטו, החלטנו שכל אחד יתחלק בנסיעה. אני הייתי ממש עייפה, הוא החליט שהוא מתחיל את הנסיעה. עברתי לישון מאחורה, שמתי לי איזה משהו בטלפון, באוזניות, ונרדמתי, כאילו. אני פותחת את העיניים, אני רואה שהוא כאילו נוהג, שהכל בסדר. המשכתי לישון, חזרתי לישון שוב. הפעם השנייה שאני פותחת את העיניים, הראש שלי שבור על בית החזה, ממש שבור, כאילו, אני לא מצליחה להרים את הראש, ואני לא מצליחה לנשום. אני רק שומעת רעשים מבחוץ, אני לא מבינה מה קורה. אני רק מרגישה זרמים חזקים בגוף, ברמה שכאילו פשוט מחשמלים אותי בצורה הכי גבוהה שיש. אני צועקת, take me out, take me out, ומגיע האמבולנס, אני זוכרת שמוציאים אותי, הגענו לבית חולים, וזהו, והכניסו אותי לתוך ה-MRI. יצאתי מהחדר ניתוח, אחרי ניתוח, לא יודעת איפה הניתוח קרה, מה עשו לי, מה קרה לי, לא מבינה כלום. רק מבינה שאני בכאבים עצומים, כאילו חייבת להתגבר על הכאבים האלה. בטיפול נמרץ הייתי 1.5 חודש, חודשיים בערך, ואני זוכרת שהרופא המנתח הגיע אליי, וניסיתי לשאול אותו, כאילו, תגיד, אני אצא מזה? הוא אומר לי, לא תצא מזה. הרכב היה למצב אוטופיילוט, שלא צריך לגעת יותר מדי בהגה. מה שקרה, הרכב זיהה כביכול רכב מגיע מצד ימין, והוא שבר שמאלה במהירות כנראה, ונכנסנו בתוך בטונדה. התרופות הכי חזקות לא הצליחו להשפיע. כאילו ניתוח אחרי צוואר שבור, אחרי עמוד שדרה שהוא כולו בתחיסה וחוליות שבורות, ואתה פשוט לא יכול לזוז. כאבים שאני פשוט הרגשתי שאני בגיהנום, כאילו שמים אותי בתוך להבה ושורפים אותי. והרופאה הראשית דיברה עם אמא שלי ואמרה לה באנגלית, תקשיבי, הבת שלך בחיים לא תצא מהמכונת הנשמה. אחרי שהוציאו את כל המכונות, הרופא הראשי בא ואמר לי, תקשיבי, אם את לא טסה לארץ לשיקום, את פשוט מתנוונת ונגמר הסיפור שלך. טסתי בטיסה רפואית לארץ עם רופא ואחות, והגעתי ישר לתל השומר. פשוט הפכתי להיות תלותית עד הפרטים הקטנים. הרופאים אמרו לי, את תישארי ככה? אמרתי בלב, אני לא יכולה להישאר ככה, אני מאמינה מבורא עולם שאני אצא מזה, זה לא לכל החיים. שחררו אותי מתל השומר, זה היה אחרי 0.5 שנה, ואמרו לי, אין לנו מה לעשות איתך יותר. לשמחתנו ולהפתעתנו, ראינו תוצאות לאט לאט, התחילו תנועות שלא חשבו שיחזרו, והרפואה לא ידעה אם היא תצליח להחזיר. והתנועות האלו הפכו מתנועות קטנות לתנועות תפקודיות, לגלגול במיטה, לקימה מישיבה ואפילו הליכה.
נאווה הגיעה אלינו לפני כשנה, אחרי שהיא עברה תאונה ופגיעה משנה חיים, פגיעה נוירולוגית שהפכה אותה משותקת מהצוואר ומטה, בעזרת עבודה אינטנסיבית של הרבה מאוד שעות. נאווה הצליחה באמת להגיע לתוצאות טובות, ויש לה פוטנציאל, כיום אנחנו מבינים שהפוטנציאל השיקומי שלה מאוד גבוה, ויכולה אפילו להמשיך להשתפר. עוד היום אנחנו רואים דינמיקה ביכולות הפיזיות והתפקודיות, מדי חודש ממש רואים שיפור, וככה זה ממשיך, ואנחנו רוצים שהיא תמשיך בשיקום אינטנסיבי. היא הגיעה אלינו ממש עם חולשה מאוד מאוד משמעותית ברגליים, ואי יכולת בכלל להניע את הידיים. מה שכן, היום יש לה מאבק מאוד מאוד גדול על בעצם להפעיל את הידיים. הידיים שלה במצב מאוד מאוד פגוע, ואתם צריכים לדמיין שכל תפקוד הכי קטן של היומיום דורש שימוש בידיים. בעצם אחד מהתופעות שהיא חובה בשל הפציעה, זה עלייה מאוד מאוד קשה בטונוס של השרירים. זה אומר שכאשר נאווה מתאמנת על כל תנועה הכי בסיסית שאתם יכולים לחשוב עליה, היא צריכה גם להצליח להפעיל שרירים שלא מקבלים אותות מספיק טובים מהחוט השדרה, וגם בגלל שהשרירים מאוד נוקשים, היא כאילו עושה תנועה שהיא נגד משקולת. זה אומר שכל תנועה קטנה צריכה המון חזרות כדי לרכך את הגוף וללמד אותו לנוע ולעקוף את אי ההוראות. אנחנו הקמנו את המרכז שלנו האינטנסיבי פה בישראל לפני כ3 שנים, בשיתוף פעולה עם מרכז בפירנצה איטלקי, שקיים כבר 30 שנה, עם הרבה מאוד ניסיון בפגיעות נוירולוגיות ופגיעות חוט שדרה. במרכז האיטלקי בעצם קיימת היום אינטנסיביות אפילו גבוהה יותר, זאת אומרת, עובדים שם במקום 4 ימים בשבוע, 5 ימים בשבוע של ימים מלאים, עם יותר ניסיון וידע שקיים להם בתחום לעומתנו. נדרשות אלפי, מאות אלפי, ומדברים גם על מיליוני חזרות, מה שדורש כמות זמן מאוד גבוהה, דיוק בתרגול ותכנון על ידי תוכנית עבודה מסודרת שמאפשרת לייצר את החזרתיות הזאת. זה משהו שקיים רק בשיקום אינטנסיבי, רק במקומות מאוד מיוחדים, כמונו, או כמו במרכז שקיים באיטליה, ולא, לצערנו, במרכזי השיקום הקונסרבטיביים הרגילים. המשמעויות של זה, הרבה מאוד שעות של פיזיותרפיה, עם עלויות מאוד גבוהות, ולכן היא יוצאת למסע הזה, בתקווה שהיא תצליח לגייס כמה שיותר כסף. כל שקל או כל דולר שנאווה תגייס, יאפשר לה עוד דקה של תרגול, כל דקה של תרגול כזה, עוד תנועה חדשה ועוד יכולות חדשות שבתקווה יביאו אותה לעצמאות הכי גבוהה. כשחושבים על עלויות של חיים עם מוגבלות, צריך לחשוב על מעבר רק לטיפולי פיזיותרפיה וריפוי בעיסוק עצמם, שמן הסתם כמות כזאת של שעות בשבוע יש לזה עלות מסוימת. אם חושבים על החיים באופן כללי ומה הם דורשים, באדם עם הגבלה כזאת זקוק לליווי 24/7. אני כבר בסביבות 6 שנים במקצוע, אני יכולה להגיד על נאווה שהיא אחד המטופלות, שהיא הכי הרבה כוחות נפש ומוטיבציה שיצא לי לעבוד איתה. אם אני ארים ידיים, מה יהיה? מה יהיה עם כל הפצועים שיש היום? ירימו ידיים ויגידו להם שהם יישארו משותקים, ויגידו להם שהם לא יכולים לצאת מזה יותר. אז מה יהיה עם כל הצעירים האלה? אז מה, נגמרו להם החיים? אסור לנו לוותר. אין לוותר זה לא אופציה, זה פשוט לא אופציה מבחינתי, ואני אעשה הכל כדי לצאת מזה. ואני יודעת שזה כרוך גם בלבקש עזרה, וזה כרוך גם בבושה, ולא מעט בושה, כן, מצטערת להגיד את זה, אבל עברתי הרבה מאוד בושה בדרך. וואי, זה קשה לי, כאילו, אני לפעמים מדמיינת באמת את נאווה חוזרת למצב הרגיל שלה. זה השאיפה הגדולה שלי בחיים, זה הדבר שאני רוצה, מאחלת קודם לי, לראות את הבת שלי תחת חופה, עומדת עם בחיר ליבה, עומדת כאילו לא ננטשת בגלל איזשהו מצב שהיא נקלעה אליו.